עכשיו את הולכת... רגע, אני נכנס, חכה. כנס. רגע. אתם חושבים שיש סיכוי לנצח את אלכס? הוא חרשן מת, הוא כל יום משחק כזה 4 שעות. תוסיף אותי מהר, כי מספיק... יאללה. רגע. תוריד את עיניי לא להפריע. הורדתי. אני אבחר לכם דמות ראשונה. עדיין בינה לא להפריע. אוקיי, רגע. הורדתי את זה. בואו נראה מה נבחר להם שזה יהיה מאתגר. את בוחרת? קדימה. כן, אני בוחרת לכם. את הראשונה. והדמות הראשונה שאני בוחרת לכם הוא היא צ'סטר. צ'סטר, אוקיי. רגע, לא התאמנתי.